בסרטון הבא נדגים איך להשתמש בקביים בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. הקביים נוצרו עבור אנשים בעלי קשיי הליכה, חלקם זמניים וחלקם קבועים. למעשה, כמעט אין הבדל בין קביים קנדיות לשאר סוגי הקביים, למעט הנוחות. בקביים קנדיות נשענים רק על ידיות האחיזה, ובקביים רגילים, בנוסף לידיות, הידיים מקבלות גם תמיכה מבית השחי. והנה הוראות השימוש בקביים. בקביים הרגילים יש לכוון את הגובה של הקו כ-3 אצבעות מתחת לבית השחי לנוחות מרבית. בנוסף, ניתן לכוון את ידיות האחיזה בקביים בגובה שורש כף היד. חשוב לבדוק שהגומיות אינן משופשפות בחלקן התחתון. בקביים קנדיות יש לכוון את ידית האחיזה לגובה שורש כף היד ואת טבעת התפיסה באמצע הגובה בין שורש כף היד לבין תחתית המרפק. זה הכל, פשוט וקל. בברכת החלמה מהירה והמשך הליכה יציבה ובטוחה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.